לציון 100 ימים לתחילת המחאה החברתית, מאות אנשים התאגדו סביב בית העם בשדרות רוטשילד, מקום שהפך להיות אחד ממרכזי הפעילות של המחאה. הצעדה ההמונית הזיקה כוחות משטרה וביטחון רבים, דבר שהוביל לעימותים קשים, עצורים והחרמה של ציוד הנועד למסיבת הרחוב שתוכננה בתחילת הערב. המשטרה החרימה ברגע הראשון ממש, עוד לפני שהתחיל האירוע, ציוד הגברה שנועד למסיבה שהייתה אמורה להיות הערב, מסיבת מחאה. כתוצאה מזה התחיל להיות מתח מאוד גדול, השוטרים לא אפשרו לאף אחד מאיתנו לרדת לכביש, היה מתח, היו עימותים קולניים, וסך הכל נעצרו לאורך כל זה בינתיים שלושה אנשים. המוחים, וברשותם דפני ליף, צעדו משדרות רוטשילד דרך כיכר רבין ועד לבית החולים איכילוב. אנחנו כאן כדי להראות שאפשר לפרק קהלים, אבל אי אפשר להוציא את המחאה עכשיו מהאנשים, והמחאה הזו תמשיך עד שהמדינה הזו תהפוך להיות מדינה שאנחנו יכולים לחיות בה. ולכן אנחנו נהיה ברחובות, בכל דרך אפשרית, מנסים כמה שיותר לא להפריע לתנועה, אבל כן להראות את נוכחותנו, וכך נמשיך. ההפגנה אומנם הייתה מצומצמת במספר לעומת הפגנות קודמות, אך יש הרגשה כי המחאה חוזרת ומסלימה. לאחר הפגנת המיליון ומחאת האוהלים, המוחים עוברים להילוך שלישי, בתקווה שהפעם הממשלה תקשיב ולא רק תשמע.